היי, כאן דני בן יצחק, ורבים אומרים שאני המורה הפרטי למתמטיקה הכי טוב בישראל כנראה. רוצים שאראה גם לכם קיצור דרך סודי, שילמד גם אתכם איך להוציא ציון גבוה מ-95 במתמטיקה בכל רמות הלימוד, מכיתה ג' ועד י"ב, כן, גם בחמש יחידות כמו אור אם תרצו, הרבה יותר מהר ומעניין מכל שיטה אחרת שקיימת, בלי למכור את נשמתכם לשטן שאחראי על המקצוע. יכנסו עכשיו לגוגל וחפשו דני בן יצחק, פה תלחצו על הקישור לאתר שלי. אתם יכולים לקרוא כאן, ובתחתית יש לכם גם קישור לוואטסאפ שלי. או שפשוט שלחו הודעה לטלפון האישי שלי, שמופיע גם בתיאור של הסרטון הזה. זה המספר. ואתן לכם 4 שיעורי ניסיון במתנה, ערכת מבחנים לדוגמה, וגישה לסרטונים נוספים רבים שלא תמצאו בשום מקום אחר. ואזור לכם להשתפר כמו שעזרתי לאלפי תלמידים לזנק משמעותית בציונים שלהם בעזרת השיטה הגאונית שפיתחתי עם התלמידים הכי טובים בישראל. אז קדימה, ייצרו לרגע את הסרטון, ייכנסו לוואטסאפ ושילחו עכשיו הודעה, כי ההצעה הזו יכולה להיעלם בכל רגע. הישרים שבציור הם הגרפים של הפונקציות x ועוד y שווה ל-2 ו-2x ועוד 5y שווה ל-10. סעיף א', זהה את הישרים ומצא את שיעורי הנקודות A, B ו-C. אז קודם כל, לזהות את הישרים אפשר על ידי מציאת קודם כל הנקודות החיתוך עם ציר ה-X, כי אני שם לב שהנקודות חיתוך שונות. נקודת חיתוך עם ה-Y, כפי שאתם רואים, היא זהה והיא אמורה להיות הנקודה A. אז בואו נראה באלף. אמצא תחילה. נקודות החיתוך. של הישרים. עם ציר ה-X. על ידי הצוות y שווה 0. אוקיי, אז בישר מספר 1, אם אני מציב y שווה 0, אז אני מקבל x ועוד 0. שווה ל-2, כלומר x שווה ל-2. נקודת החיתוך היא 2.0. וכאן אם אני מציב y שווה 0, אז אני מקבל 2x ועוד 5 כפול 0, ששווה ל-10. אז 2x שווה ל-10, ו-x שווה ל-5, זה מתאים ל-5.0. אוקיי, אז קודם כל מבחינת התאמה ברור ש-5.0 מתאים ל-C וזה מתאים ל-B. עכשיו אפשר לזהות את הישרים, אז אני כותב לפי הנקודות שמצאתי ניתן לקבוע שהישר AB מתאים לפונקציה AB יהיה ל-x ועוד y שווה ל-2, שזה פונקציה ראשונה, והשאר ac מתאים לפונקציה השנייה שהיא 2x ועוד 5y שווה ל-10. זה לא הצגה של פונקציה, אבל אמרתי פונקציה, זה בעצם קשר כלשהו שמייצג פונקציה, קווית. אוקיי, בואו נמצא עכשיו את שיעור נקודת החיתוך עם ציר ה-Y. ציב X שווה 0. במשוואה X ועוד Y שווה 2. ואמצא את שיעור ה-X. את שיעור ה-Y, סליחה, של A.
אז 0 ועוד y שווה ל-2, נותן לי ש-y שווה ל-2. מכאן אני מקבל ש-a זה בעצם 0.2. אוקיי, כדאי תמיד להציב גם בעל פה ולוודא ש-0.2 מקיים גם את המשוואה השנייה, נכתוב זאת כאן בסוגריים. נקודה זו מקיימת גם את משוואה 2. אוקיי? אז יש לנו גם את A, בואו נמסגר את הפתרון הזה. אוקיי, יש לנו כאן התאמה בין AB לפונקציה הזו, ויש לנו התאמה בין AC לפונקציה הזאת, נדגיש את הפתרונות הללו. הלאה, סעיף ב' חשב את שטח המשולש ABC. אוקיי, בעצם אנחנו רוצים לחשב את המשולש הזה, ואז אני שם לב קודם כל, נדגיש קצת את העת שלי, יש לנו כאן צלע, ושימו לב שהגובה נמצא פה בחוץ, הנה הזווית הישרה, שטח המשולש הוא. אז יש לנו S של משולש ABC שווה. BC כפול ה-Y של A, שזה בעצם הגובה, ואז חלקי 2. אז המרחק מ-B ל-C הוא 3, ה-Y של A הוא 2, ומחלקים 2 מקבלים 3. מי שרוצה לפרט איך הגענו לכך ש-BC הוא בעצם 3, אז הוא כותב כאן ש-BC שווה ל-5 פחות 2, שזה 3. אוקיי, בואו נדגיש את הפתרון. קחו לכם כמה שניות נוספות, ודאו שבאמת הבנתם